שרה מאי גולן, שלום. שלום. תודה שהגעת אלינו כאן לאולפן. תודה לך. ברמה אישית, אני חייב לומר, הזמנתי אותך כמה וכמה פעמים בתקופה הזאת, ולא יכולת להגיע. אז כהרגלי בקודש, אני באה תמיד ומספרת אצלך, בועז, באולפן הפתוח שלך, את הדברים שאני בדרך כלל לא חושפת ולא מספרת במקומות אחרים, ולא בכדי. לפני 10 ימים בערך, פחות או יותר, עברתי הליך רפואי מורכב, שברוך השם אני אחריו, אבל ככה רק עכשיו חזרתי לעצמי, מה שנקרא, והתאוששתי מהימים הלא פשוטים שהיו, ולכן לא יכולתי להגיע אליך להתראיין, ולכן גם לא התראיינתי בעוד מקומות, ואנשים שאלו, איפה את, איפה מאי, וזה בסדר, אבל חיכיתי לזמן הנכון ככה להתחזק, מה שנקרא, ולבוא לספר את זה אצלך. היו כאלה שניצלו לתקוף, היה מושג בכלל מה בן אדם עובר. היה ניצול ציני ומכוער. אני יכולה להגיד לך שהייתי באסותה ביום, יום לפני הניתוח, בטרום ניתוח, מה שנקרא. וירדתי למטה אחרי יום שלם של צום, לקנות קפה בבית קפה, לנדבר שאפילו לא היה בו שירות, כי הוא היה בלי מלצרים. וצילם אותי שם מישהו, ככל הנראה היא שמאל, ונאווה רוזיליו, אני לא יודעת איך להגות את השם שלה באמת, העלתה פוסט שבזמן שנהרגים חיילים אני מבלה בבתי קפה, ואתה יכול לראות אולי 3,000 תגובות סתנה מהמכוערות שנתקלתי בהם. יכולתי מאוד בקלות לענות להם ולהגיד מה באמת קרה, בחרתי שלא, אבל זה רק מראה לך כמה האצבע קרה. אבל זה לא שלא התראיינת, כי בכל זאת עשית רעיונות. בוא נראה רגע רעיון שעשית למשל בבריטניה. הנה. Women were slaughtered, were raped, were brutally beaten, were kidnapped with their children to Gaza while they're naked, while filming live by those groups of terrorists from Hamas. I've never saw so many feminists being silent at the same time. The only time they're so silent is when a Jewish woman or Israeli woman is being raped or murdered. But I guess anti-Semitism is much more hard than feminism in this time. Those celebrities, Oprah Winfrey and Jennifer Aniston, all these celebrities that stay silent and always talk about women's rights. Where are you? This is not just a fight for Israel. This is a fight for the rest okay, of May. The Jewish nation around Let the world. Let me ask you a question, May. For democracies around the world. May. כן, וזה לטלוויזיה בבריטניה, ורעיון גם לאיראנים. נכון. בוא נראה את הקטע הזה מול האיראנים. זה היה אתמול, נכון? נכון. אתמול, רעיון לאיראנים. הנה. You think we don't want peace? Of course we do. Again, we don't have anyone to do peace with. And when I look on the radical jihad in the world, you have between 15 and 25% of radical jihadists in the world. This is about 250, 300 million people, just like the United States of America. And once these people will start deciding that they are ruining the world will start living with unbelievable murder and terrorism that they haven't seen ever. And those protesters that we see around the world, those are not pro-Hamas. Or pro-Palestinians from the river to the sea. No, they are pro-terror. They are pro the babies that are putting down in oven while raping their mothers in front of them. They are pro those men that were slaughtered in front of their children when their children are begging to die, begging to die. These are pro people that burned naked women after raping them inside of cans. These are not humans, are not humans. These are bloodthirsty monsters. And the world would be much better without חמאס, just like it will be much better without Hezbollah and jihad, and the Nazis. כן, אז זה לטלוויזיה האיראנית. אז אני אגיד... את עושה עוד לא מעט רעיונות, וזה באופן יזום פרטי, לא? נכון. אז אני אגיד לך, באמת, עד לפני ככה מה שקרה לי, שקצת ירדתי מפעילות, עשיתי גם לא מעט רעיונות לרשתות זרות בעולם, בעיקר בשפה האנגלית, אבל כל מיני רשתות מהודו ואנגליה וארצות הברית. מה את שומעת מהם? ואני יכולה להגיד לך, קודם כל, יש חוסר הבנה. באמת, יש חוסר הבנה מהותי במה באמת קורה פה. זה כואב לי, זה חורה לי. אתה רואה גם שאני מדברת מדם ליבי שאני מדברת באנגלית. אבל אני אגיד לך מה עוד יש. יש אנטישמיות הולכת וגוברת. ואני הבנתי את זה מתי, כשאחד מהרעיונות שעשיתי נערכו בצורה מאוד מאוד דמגוגית, שאמרתי שאני רוצה לראות מחבלים מתים בעזה, וערכו את זה לאני רוצה לראות מתים בעזה. ואני יכולה להגיד לך שקיבלתי מיליוני, ואני לא מגזימה במה שאני אומרת, מיליוני תגובות סתנה מטורקיה במיוחד, של איומים על החיים שלי, יצרו איתי קשר כוחות הביטחון
הביטחון כאן בישראל, אמרו לי, תקשיבי, אם את מתכננת לנסוע, באמת, בלינץ', בהרג, באונס, אין דבר שלא יכלו לי. עכשיו, אני אומרת את הדבר... ממש קיבלת זרה... ממש. לא לנסוע לשם ובכלל להדכן על לאן אני נוסעת ועם מי אני בקשר. אני, אם אני אראה לך את כמות ההודעות של האיומים שאני מקבלת מהעולם, היא בלתי נתפסת. ואני אומרת לך, בועז, בצורה חד משמעית, באמת, אין לי עוד דרך להגיד את זה. אני הולכת להמשיך בהסברה הזאת. אגב, באופן יזום, אני עשיתי גם קמפיין עצמאי של סרטוני הסברה באנגלית לעולם, חוץ מהרעיונות שאני עושה ברשת. ואני אגיד לך בצורה הברורה, הנאצים ששחטו את הילדים שלנו, את הנשים שלנו, את הגברים שלנו, הם מפלצות. וצריך לשרוף את המחבלים של חמאס עד אפר, אין פה שום אופציה אחרת, ואני אמשיך להגיד את זה בעולם בלי למצמץ אפילו. ואני יכולה להגיד לך שאני גם פניתי לכלל ארגוני הנשים, זכויות הנשים בעולם, עשרות ארגוני נשים, בפנייה חד משמעית שאני מראה להם את הזוועות שקרו לאנשים, את האונסים, את האלימות. תגובה אחת לא קיבלתי, בועז, מילה אחת לא קיבלתי חזרה. פניתי לכל ארגוני זכויות האדם בעולם, מילה אחת לא, לאום, באמת אין גוף שלא פניתי אליו, אפילו לנשיאת הוועד של הצלב האדום, בסרטון שפניתי אליה ובמכתב, שום מילה, שום תגובה. ואני לא סתם אומרת שהצביעות בעולם היא פסיכית, בועז, היא בלתי נתפסת, ולכן חשוב מאוד מאוד להמשיך לא רק במאבק ההסברתי בעולם, אלא שהעולם יבין שעד שישראל לא תרסק לחמאס את העצמות ולא תשאיר שם גרגיר של טרוריסט, אנחנו לא נפסיק. למה? כי מותר לנו בזכות, אנחנו לא צריכים אישור על זה מאף אחד. אני שומע ואני רואה את כאלה שתוקפים את משרדי הממשלה, לא עושים כלום. מה עם המשרד שלך? מה הוא עושה? אני אין לך מושג. אין לך מושג כמה אני שמחה ששאלת את השאלה הזאת. אז באמת, אני רוצה, ככה, אם יש לי שתי דקות, להגיד לך מה עשינו ומה אנחנו מתכננים לעשות, כי אני באמת רואה את המלעיזים למיניהם, ושוב, בגלל שאנחנו בימי מלחמה, אני לא נכנסת לשם, ואתה יודע שלא חסר לי פה כדי להגיד את דעתי בדרך כלל, אבל זה לא הזמן. אני אגיד לך, אנחנו יום אחרי המלחמה, ביום ראשון, אחרי שהיא פרצה, התכנסנו כלל צוות משרדי לקידום מעמד האישה, והקמנו מוקד סיוע כלל ארצי לנשים ברחבי הארץ, בשש שפות שונות, שעזר וסייע ועדיין עוזר ומסייע לכל אישה באשר היא, לכל אישה באשר היא. באמת, מקרים שאני כמובן לא יכולה לתאר מפאת צנעת הפרט, אבל אני באמת גאה בנשות המשרד שלי ומה שהן עושות, ואני כל כך שמחה שהקמנו את המוקד. הזה. במקביל, הקמנו באמת קמפיין הסברתי של נשים למען נשים, שפונה לנשים בכלל השפות, ואני חושבת שהוא מדגיש את מה שקורה לנשים, דבר שבאמת הרבה ארגוני נשים, כמו שאמרתי, מתעלמים ממנו. ואתה יודע, דבר מאוד מאוד חשוב שלא יודעים, הרי מהרגע שפרצה המלחמה, לי במשרד היו תוכניות מדהימות למען נשים, שהיו אמורות לצאת לפועל בשנת 23-24. מהרגע שהמלחמה פרצה, התכנסנו בשבועיים האחרונים ושינינו אותם, תאמנו אותם לצרכי המלחמה, לצרכי נשים בעיתות חירום במלחמה, ואנחנו מוציאות בעזרת השם בימים הקרובים תוכנית במיליונים של שקלים של כלל התקציב של המשרד לקידום מעמד האישה שנשאר ביחד, בשיתוף פעולה מדהים עם משרד העבודה, כדי לעזור קודם כל לנשים, אימהות, עובדות, לעזור להם גם אל מול המעסיקים, גם בעסקים עצמאיים, וגם לנערות וצעירות מגילאי 18 עד 40, כדי לשלב אותם בתעסוקה, למי שחוותה פוסט-טראומה, כן. למי שיש לה קשיי השתלבות. בהחלט, בהחלט חשוב מאוד. חשוב לי רק להדגיש שהמשרד מתאים את התוכניות שלו לנשים בעיתות חירום ויעזור לכל אישה באשר היא. בהחלט חשוב מאוד. אני רוצה לשאול אותך, היה כאן מוקדם יותר השר גדעון סער, חבר הקבינט הביטחוני, ממשלת החירום. שאלתי אותו על היום שאחרי. מה יהיה אחרי יום שאחרי? עכשיו יש ממשלת חירום. הוא דיבר על היחסים הטובים שיש לו עכשיו עם ראש הממשלה נתניהו. בענייני המלחמה, המבצע, הם לא מוסקים בנושאים אחרים כמובן, והוא אמר שאין לו ספק שהיום אחרי ייראה אחרת. מה את חושבת על היום שאחרי? מתסתכלת למשל על גדעון סער, שאגב, הסיפור הנוראי הזה, אבל שגרם לאחדות בעם, גם הביא את גדעון סער כאן לאולפן, פעם ראשונה שהוא נכנס לערוץ 14. כן, אני בדיוק חשבתי על זה כשראיתי את הרעיון ונזכרתי שהפעם האחרונה שהוא היה כאן בערוץ 14 זה שדיברנו על המסתננים ואני הייתי איתך ואיתו בפאנל. זה היה עוד בתל אביב, באופן. אגב, זה עוד היה בתל אביב, נכון. אפילו לא בירושלים גם נכון, לא היה. נכון, לפני 5 שנים, אם כן. אני לא טועה, אולי קצת פחות. תראה, קודם כל אני רוצה לומר שאני מברכת על מי שהצטרף לממשלת האחדות הזאת. זה ברור לכולם שבעת כזו שמים פוליטיקה בצד ומאחדים כוחות כולם למען החיילים שלנו, למען אזרחי מדינת ישראל. ואני מאוד מאוד
מצרה על אלו שלא הצטרפו, ועל אלו שבעצם לא מאחדים כוחות ועדיין עוסקים בפוליטיקה, גם בזמן כזה, זה עצוב לי מאוד. מה יהיה היום שאחרי? אני חושבת שקודם כל העם שלנו יבין שהוא צריך להיות הרבה יותר מאוחד. ואני אומר באמת במשפט... עם מאוחד, אנחנו רואים את זה. אז הוא לא, אז לא מספיק. אולי נבחרי הציבור לא מספיק מאוחדים. אז אני יכולה להגיד לך שאם יש עדיין אנשים ברחוב שמקללים וקוראים לאונס של שרי הליכוד, כן, אבל זה קומץ מאוד שלא מייצג רבים. אז כנראה שהוא לא כזה מאוחד. ואם אנחנו מקבלים הודעות סטנה, אמנם מטרולים כאלו ואחרים, אז כנראה שהוא לא מאוחד. ואני... אני חולק עלייך פה לגמרי, היה מאוד מאוחד. אני רוצה לומר לך, את יודעת מה, גם אלה שפגעו ביום כיפור בתל אביב, זה לא היה, זה היה קומץ שבקומץ. שאין מי שלא מנצל את הזמן הזה לשיסוי ולפיוט. בוודאי שיש גם נבחרי ציבור לשעבר, בוודאי שיש. ואתה רואה ערוצים... אבל הם לא מייצגים את הרוב של המסע. בועז, אתה רואה ערוצים שעוסקים שעות ארוכות בתרעלה, בתבהלה, בשיסוי. אתה רואה פרשני ימין לצורך העניין, או עם דעה אחרת, שמודרים לחלוטין מערוצים כאלו ואחרים. כן. ומה יהיה היום שאחרי? היום שאחרי יצטרך להיות יום טוב. אז הנה, זה היום שאחרי. בואי תראי מה גדעון סער אמר לנו מוקדם יותר בעניין הזה בדיוק. הנה. כולם צריכים לעשות חשבון נפש ליום שאחרי, ואני מאוד מקווה, אני שם כרגע את המרכיב הפוליטי בצד, אני מקווה שהיום שאחרי יהיה יום של התחדשות, אני לא אוהב את המילה שיקום, התחדשות מדינת ישראל ואחדות בינינו, שנבין שכעם אנחנו יכולים להתווכח, אבל אין לנו את הלוקסוס להילחם בינינו. כי אין לנו את הלוקסוס, מסביב יש אויבים שממתינים לרגע הזה, לשעת כושר, שמחו להלום בנו, ואסור לנו, אנחנו חייבים כל הזמן להיות במודעות הזאת. עכשיו אנחנו במודעות מלאה, אבל זה יהיה נכון גם ביום שאחרי. הלוואי שכולנו נלך עם הלקח הזה גם ליום שאחרי המלחמה. אני רוצה ממש לס... מעניין, שרה מאי גולן, תודה רבה. תודה לך, שיהיו בשורות טובות, זה מה שחשוב.